צאריקס אריס, אחת ההגלות הנחות והקלות שיש ביותר בעולם, ידית, עולה ויורדת, בצד כפתור יש מספר מצבים, הצללה כפולה, בדים מיוחדים, כל הבדים שלה, מסננת טעינה, מזרון, מרובד, מבטיה, קלה, ונשלפת, ולחיצה, פשוטה, השלדה מאוד קלה, בלם לחיצה, נעל, לחיצה, שנייה, שחררת לי אותו, גישה נוחה לסל, טיפול בין המהירים בעולם, סיבוב, כמו שאמרתי, השלד ממש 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 קל, פתיחה פשוטה, על ידי סיבוב, פטנט מיוחד של סייבקס, ולחיצה פשוטה, אני לוקח סלקל, סלקל של סייבקס, זה פשוט מניח אותו, מתלבש ויכול ללכת בכיף. ילד נמדם, לא צריך להתעייף, קפיצה פשוטה, משתחרר, ואז אני יכול להחליף לטיולון. הטיולון מגיע בשלב של אחרי, אני מוציא את אותו מתאם. מניח אותו, כמובן שהוא לא כיווני, שנקרא פייס אין פייס אאוט, שינוי מצבים, שימו לב, ביד אחת, לא צריך שתי ידיים, בלחיצות פשוטות שלושה מצבים, יש חלק לרגליים שהוא גם מתכוונן, הוא יכול לעלות ולרדת, יש לנו את הדבר הזה שנקרא פגוש, עבר מקדימה, בלחיצה, הוא גם יכול להסתובב לצדדים, כשאני ארצה להוציא, אני פשוט אלחץ, אחד, שתיים, בשליפה, ואני מסובב לצד השני. מבחינת המצבים, אותו דבר, ידית, לא לשכוח, עולה ויורדת. הצללה, יש לנו את הרוקסן פה, יש לנו פה גם הצללה, עם מברור, מדינה חמה. במידה ואני רוצה לקפל את זה, וזה עוד תכונה מיוחדת לאיריס, אני פשוט לוחץ על עוד כפתור, וזה מתקפל לי כמובן עם השלט. בצורה כזו, זה הגודל שלה. אני רוצה לפתוח את העגלה, משיכה, ומשיכה מחדש. סייבקס אריס, כל החבילה, עכשיו במחיר מיוחד.